ויגן פרנדלי היא עמותה צעירה הפועלת במרץ לקידום ושיפור אורח חיים טבעוני. העמותה קמה ב-2012 ומאז השיקה מספר רב של פרויקטים פורצי דרך. אנו פועלים בשני מישורים עיקריים. הנגשת אורח החיים הטבעוני, אשר נעשה על ידי עידוד בתי עסקים להוסיף אופציות טבעוניות, סימון מוצרים טבעוניים בתו העמותה, והפקת אירועי ענק לאלפי משתתפים בכל שנה. כמו כן, בויגן פרנדלי אנו פועלים להעלות מודעות לאכזריות שבמשקים התעשייתיים, וזאת על ידי הוצאה לפועל של פרויקטים חדשניים ופורצי דרך בתחומים מגוונים, כמו פרסום חוצות, הנדסת מזון, חינוך בני נוער ועוד. אנו בויגן פרנדלי מאמינים שהחלום הטבעוני יכול להפוך למציאות, שטבעונות מועילה, מצילה חיים ושייכת לכולנו, למען כולנו. לבריאותנו, לאיכות הסביבה ולרווחת בעלי החיים.